שלום לכל צופינו, היום אנחנו עם המכשיר הסימביאני השני של סוני אריקסון שמושק בארץ, הסוני אריקסון ויבאז, הידוע בכינוי גם קוררה. אז זו קופסת המכשיר, אנחנו חוזרים לנוהל הרגיל, קודם כל פתיחת קופסה, לאחר מכן הסקירה המלאה. אז בואו נתחיל. זו הקופסה, כמו שאתם רואים, מדובר בקופסה קטנה, קופסה שבעצם מצטרפת לליין הקופסאות האחרון של סוני אריקסון, שהתחיל עוד בשנת 2009, ליין של קופסאות קטנות, חיסכון בנייר, חיסכון במקום. למטה יש לנו מספר תמונות שכולל גם מאפיינים של המכשיר, מסך 3.2 אינץ', חיבור 3.5 מילימטר לחיבור האוזניות, מצלמה 8.1 מגה פיקסל, צילום HD בווידאו, צילום שבאמת אמור להיות אחד הטובים, ו-720 מגה הרץ למעבד. יש לנו פה בעצם מראים בסוני אריקסון איך אפשר להעלות סרטון ישירות למחשב או לאינטרנט. הנה כפתורי הצילום, למכשיר יש כפתור צילום ייעודי לצילום סטילס ולצילום וידאו. בואו נפתח עכשיו את הקופסה. בצד השני יש לנו כמובן את הדגם, המספר של הדגם, צבע של המכשיר שחור, מדבקה של הסוללה, מכשיר UMTS. זו הקופסה, בואו נפתח אותה. קודם כל אנחנו יכולים לראות פה את המכשיר, מכשיר הויבאז. אנחנו נחזור אליו יותר מאוחר, אפשר להגיד רק שהוא מאוד קל, הוא דק. בואו נמשיך. מה עוד יש לנו פה בערכה? מתן להטענת המכשיר. המתן מתחבר באמצעות כבל USB שמצורף כמובן בערכה, אני מאמין. בואו נמשיך לראות. אוזניות סטריאופוניות, אוזניות שמגיעות ללא שלט למעט כפתור המענה שנמצא על האוזניות. נוכל לפתוח גם ולהראות אותם. אוזניות די פשוטות, לא מסדרת ה-W. אתם יכולים לראות אין לנו פה את הגומיות עם שקע 3.5 מילימטר שמתחבר למכשיר. סוללת המכשיר, סוללה בנפח של 1200 מילי אמפר לשעה, יחסית סוללה די קטנה אם כי בעלת נפח גדול. כבל ה-USB, הנה יציאת ה-USB 2.0, ובצד השני יציאת מיקרו USB לחיבור המכשיר. בנוסף יש לנו פה את כתב האחריות של סלקום, את סטיילוס, מסך מסוג רססיטיב, כך שניתן לעבוד איתו עם עט רגיל, עט חרט רגיל. במכסה של הקופסה יש שם בעצם את כל חוברות ההפעלה, מדריכים מהירים בערבית, רוסית, עברית, אנגלית כמובן. יש לנו את המידע על הקרינה של המכשיר. וזהו, זו הקופסה של המכשיר. הצטרפו אלינו עכשיו לסקירה המלאה שאנחנו נמצאת למטה. אני הייתי שימי פולק, נתראה בעוד כמה דקות.